can't believe it. It's so amazing. I can't believe it. This beat is banging. I can't believe it. It's so amazing. I can't believe it. Hey, check it out. Check it out. Check it out. Check it out. Check it out, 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 check it out. Yeah, yeah, I'm feeling it now. Check it out. Hey, Shelly. מה קורה? בסדר, אהובה שלי. לא, לא ראיתי אותך איזה חודשיים, את בטרפת. נראה לי כמו שנים. כמו שנים. מקווה שהפנים, שהאור בסדר. לא מבינה איך אני זקוקה לך. האור בסדר, הוא קצת בטראומה. הוואג' מאופר כל היום. זה צריך לפרש. קשוח לאור, אז אנחנו צריכים. טוב שבאת, ממש. מה זה זקוקה לך? יאללה, את מוכנה? מה זה מוכנה מזמי? אתמול כבר מוכנה. אז יאללה, הולך להיות לנו, מה זה כיף? קדימה. Check it out, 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 check it out. יואו, מירי, כמה זמן לא ראיתי אותך. כן, קרן, מתחת לאיפור מסתתר אור עייף וצמא לאוויר, לחמצן, כל הזמן סגור, כל הזמן עטור. למה? למה עייף? משחקי השף מתחיל מאוד מוקדם בבוקר. כן. בערך בשבע עד 12-1 בלילה. וואו. יש ימים קצת יותר קצרים. האיפור עשה לך משהו בצילומים? קצת פיצונים. פיצונים? כן. איפה? לדעתי פה באזור הסנטר, אחד במצח יש. אחד, את נגעת בו? כן, הייתי חייבת. מה אני אמרתי לך? הייתי חייבת, אני לא יכולה, הוא היה טיפה מוגלתי. לא, אין דבר כזה, את קיבלת ממני הוראות. את כבר שנה וחצי איתי. זה חזק ממני. אין חזק ממני. את קיבלת ממני הוראות ואת הולכת ליישם אותן. אנחנו לא נוגעים בפצעים, נקודה. טוב. זהו. סתם, חבל, תראי איזה פנים מושלמות. אין פנים מושלמות כאלה, ולמה? למה? תודה, תודה חיים שלי, אבל הייתי חייבת, הוא היה כזה גדול. אז מה עשית איתו? איך עשית את זה? לקחתי מחט. לא. חיטאתי אותה טוב, טוב, טוב. עשיתי ניקוב קטן על החשקון, ולחצתי ככה, בעדינות. חסרה לי קוסמטיקאית, אני אשמח שתבואי לעבוד איתי. אוח, אני נהנית, זה כזה מספק. לפעמים אני תופסת לבבו את הפרצוף, אני אומרת לו, שב! אני חייבת לנקות לו שחורים. אני עושה לך את הפוטו רג'וונשן של ונוס ורסה, שאנחנו מאוד אוהבות. מדהים, אני יוצאת מפה בת 16? יוצאת בת 16. מטר 90? מטר 90, את, כן, את כבר מטר 90. מה שהמכשיר הזה עושה, הוא מזהה את המלנין, שאחראי בעצם על פיגמנט האור, נכון, על פיגמנטציה, הוא יודע לזהות אותו. והוא שורף את אימא שלו. נכון, והורס אותו. תגידי עכשיו שחזרת לגיל 16, כי את נראית בת 16 עכשיו, היית חוזרת לגיל הזה? אני חושבת שלא. לא? כן, כי השנים עכשיו, ממרומי גילי, אני חושבת שדי עשו לי טוב בכל המובנים, באמת. נכון. יישוב הדעת, שקט נפשי, הרבה תובנות, פחות חיפוש עצמי, יותר שקט, יותר כיף. התא המשפחתי זה משהו שהוא ממלא את כל עולמי. גיל 16 זה גיל נורא נורא מפוזר, שאתה רק מחפש להרשים ושיסתכלו עליך. כשהיית בת 16, איך היית? את יודעת מה? אני אגלה לך סוד, אף פעם לא הרגשתי באמת יפה. כי גדלתי בבית ספר קיבוצים, קיבוצים, הייתי הכי שלומפרית שיש. היית טומבוי? הייתי גם טומבוי וגם שלומפרית, ויחד הייתי מאלה שבאים יחפים לבית ספר. די, נו. או עם נעלי קיפי. כן? כן, עם קבוצה כזו שבזרים לא את ה... כן, שזה בעצם שלה. הילדים הכי מגניבים, כן? ברור, עם נזם מהאף לאוזן. לא. חנה בשיער, שיער אדמוני. חנה? את לא תאמין, כאילו, את תראי אותי בגיל 16, כן? פשוט לא תאמין שזה אותו בן אדם. אני חושבת שהתחלתי להרגיש קצת נשיות אחרי הטקס מלכות יופי. פתאום למדתי להתלבש, ולמדתי להתאפר, ולמדתי לטפח את עצמי. אז זה גם הייתה התקופה של הקעקועים שלך, לא? התקופה של הקעקועים הייתה בצבא ואחרי הצבא. בעצם כל פעם שהייתי יוצאת לאפטר בבאר שבע, הייתי דופקת קעקוע בקניון שם. אני לא מאמינה. אבל זה עבר לפה, תראי, תראי מה יש לי באוזן. יש 10 חורים. אני לא מאמינה לך. תראי טוב. 7, 8, 9, 10. מה זה משבר גיל 40? בואי נדבר על זה, כי אני עכשיו בזה. אני חווה את זה. אני לשנייה לא מרגישה הרי בת 42. באוקטובר האחרון מלאו לי 42. אני לא מאמינה לך שאת 42. לשנייה אני לא מרגישה בת 42. אבל כן, אני עדיין מרגישה מגניבה וצעירה ברוחי, ו... אני חושבת שקעקועים אני לא אעשה. לא, את לא. ואני לא אתלבש עם חולצות בטן ומיני. אבל כן, אני חושבת שיש לזה קטע מגניב לגילים האלה. הילדים שלך חושבים שאת מגניבה? הם רואים אותי מגניבה אפילו אובר, וזה קצת מביך אותם טיפה. שאת מפורסמת? היותי מפורסמת, שאני מגיעה לבית ספר. כל הילדים כאילו מסתכלים.
וצועקים לי, הנה מירי בדנה, הנה מירי בדנה. יו. אז טיפה מביך אותם. הבן הבכור שלי כאילו גבר עבר, והוא מביא חברים הביתה. בן כמה הוא כבר? עוד 113. יו. את עושה לו חגיגה? את מכירה אותי כאחת שעושה חגיגות? לא, אבל אני כבר מתה שתהיה חגיגה כדי שאני אבוא לחגוג לך. מתה. אנחנו נחגוג בכותל, נזרוק לו דרג'ה על הראש. יו. נאכל במסעדה. מירי, בחיים לא עשית מסיבות, לא חתונה. לא מסיבות. למה? עוד לא התחתנתי, קרן. כן, אני יודעת, זה גם לא מעניין אותך להתחתן, לא מעניין אותך האירוע. לא, דווקא הקטע של המיזוג הזה שלי ושל בבו עוד יקרה. מיזוג הרוחני. הרוחני, כי אתם המון שנים ביחד. אבל המסיבה, אני לא יודעת, אני לא כל כך אוהבת מסיבות, אף פעם לא אהבתי מסיבות. תמיד כשאני צריכה לצאת למסיבה, אני נעלמת ממנה מאוד מהר. אף פעם לא חלמת להיות קלה עם סימה לבנה? אני לא אוהבת להיות מרכז העניינים גם, זה נורא מסכל אותי. כן, זה קטע, כי את מרכז העניינים, מירי, שנים. אז אני לא אוהבת, אני אוהבת להיות בעבודה. שאני בעבודה, שאני כאילו... כן. שזה שם, לא שזה פרטי. לא שצריכים לבוא ולחגוג לי. ספרו לנו מה שגרת הטיפוח שלכם, ותוכלו לזכות בפרס מתנת. קולגן בוסט חומצה יאלורונית של אלטמן, למראה צעיר וזוהר. וכשאת לא בעבודה, מה את עושה? אני לא אוהבת להשתעמם, כל כך לא אוהבת להשתעמם, אבל אני באמת מצליחה למלא לעצמי את הזמן במלא מלא מלא דברים שרציתי לסמן עליהם וי כל החיים. מה לדוגמה רצית? קודם כל, רוכבת לסוסים. נכון. כמעט כל יום. הכי קולית שיש. שלוש פעמים בשבוע אני מתרגלת יוגה. הראת לי בטיפול לפני 3 חודשים תמונה מושלמת שלך. שאמרת לי שרק בשביל זה שווה לפתוח אינסטגרם. שמה אני אמרתי לך? כן. אז אני רוצה לפתוח לך אינסטגרם. תני לי את הכבוד לפתוח לך אינסטגרם. למה אין לך? למה? אני לא רוצה להתעסק בזה, אני רוצה להישאב לזה, אין לי מה להעלות. אני לא חושבת שאני אעניין אף אחד בהתנהלות שלי. וואו, כמה את טועה. אני גם כזה בן אדם פרטי שאני לא אעלה את הילדים ולא אעלה את הבית ולא אעלה את ה... אבל אנשים לא ירצו את הילדים ואת הבית, הילדים ירצו אותך. אז מה אני אצלם? לא הילדים, האנשים ירצו אותך. שקיעות? כל דבר שהוא את, שהוא בא ממך מבפנים. אוכל, שקיעות, את הפרצוף המושלם שלך. זהו, את מבינה, אני לא אעשה את זה, אני לא אעלה את עצמי. זה מטורף. אני לא רואה את עצמי בשום אופן whatsoever. לא, אתם מבינים את הצניעות של הבחורה הזאת? לא, זה אין, אין. אני לומדת ריקודי בטן, שזה פן במקסימום. ואת יודעת לרקוד? אני לומדת. את מלמדת אותי אחר כך? ברור. איזה תגובות את מקבלת על משחקי השף? אנשים מאוד מאוד אוהבים את התוכנית ואוהבים את השפים, ויש ככה, נוצרה איזושהי דינמיקה ממש ממש טובה בינינו, כמו... משפחה. אחים כאלה. אנחנו נורא מרגישים בנוח אחד עם השני. ובאמת, זכיתי עם אנשים מגניבים. אני לומדת מהם כל כך הרבה. איך הרגשת בהתחלה שרק התחלת? יואו. לקבל את התוכנית הראשונה, נגיד, כמו שקורה לי עכשיו. זו פעם ראשונה זהו, שלי, אני בסטרס. הרגשתי שזרקו אותי למים העמוקים, שאני לא ראויה לזה בכלל, שזה לא מתאים לי. אפילו חשבתי לוותר על זה באיזשהו שלב. יואו. את לא מאמינה, כן. כן? חוסר לא. ביטחון דיבר. בגדול. בעונה הראשונה הייתי לגמרי בחרדות, אאוט לגמרי. בעונה השנייה ככה היו ניצוצות של בסדר, אני שוחה בחומר, אבל בעונה השלישית כבר הרגשתי לגמרי שם. יש סיכוי שזה בגלל שאת ביקורתית כלפי עצמך? זה מה שהגיל הביא איתו, והתובנות האלה של לא כולם יאהבו אותי ולא כולם יאהבו את איך שאני מגישה. את איך שאני נראית, וזה בסדר. גדלתי בבית שהייתי נסיכה בו, ופתאום את יודעת, את נתונה תחת עיניים מבקרות, ואיך היא נראית, ומה היא אומרת, ואיזה סתומה, ואיזה זה, ואיזה זה. זה לא כיף. בסך הכל אתה רוצה שיאהבו אותך. שלחתי את בבו לאיזה מקום בלונדון, שהם מוכרים שם מוצרי קוסמטיקה שעשויים משיליה. ממה? שיליה. שיליה, שיליה. נשבעת לך, לא צוחקתי איתך, קרן, אני אגיע הביתה, אני... שיליה של מי? זהו, אני לא יודעת. אבל ג'ניפר לופז משתמש בזה. הוא גם משתמש בזה? הוא נגעל ברמות. מה, אני בהלם ממך. אני מנסה הכל, כל מה שכאילו, תגידי לי עכשיו, ביצה ואבוקדו. לא נכון. וסוכר ולימון. עכשיו בצילומים, אני כן הייתי שמחה, מירי, בשביל שנשמור על האור כמו שצריך, כשנגמר יום צילום, לשטוף היטב את אור הפנים, תוודאי שהמברשות איפור באמת ככה... נקיות. עברו חיטוי, נכון מאוד, נקיות. איך עושים את זה עם 3 ילדים? כאילו, באמת, תעזרי לי. צריך עזרה. אז מי עוזר? טוב, כמובן שיש מטפלת, אחרת אי אפשר בלי זה, כשאני לא נמצאת, נכון, צריך מטפלת. הסעות, חוגים, עניינים, לקחת אותם, להחזיר אותם. אם אני מספיקה לקחת אותם לבית ספר, זה טוב. לפעמים אני, ימים שלמים שאני לא רואה אותם, כי אני מגיעה עם כבר ישנים. ואת גם משקיעה בהם המון, המון, המון. תור ילדה לא כל כך... זה לא שלא השקיעו בי, השקיעו בי. לא היו ממש אפשרויות בסדרות, כשאני הייתי ילדה אי שם
שנות ה-80. כן. ואני אמרתי שכשיהיו לי ילדים, אני מה זה ייתן להם כאילו מלא דברים לעשות? בקטע של, אתה יודעת, לא של להמיס עליהם, נכון. דברים שהם ירצו לעשות אותם, שיבואו להם בכיף, בענה. אז הם באמת עושים עליהם מלא מלא דברים, וגם... המון דברים. הם באים לחווה, ויש להם המון העשרה. ואת אמרתי שהסוסים ככה התחילו מהמקום הזה. נכון. של באמת ילדים עם קשב וריכוז, ואני כן. עם שני ילדים כאלה, כן. שזה לא פשוט לי, וזה באמת התמודדויות, ולקחתי ממך את הטיפ, והם גם בסוסים. מדהים. תגלך. איזה יופי. כן. לגדול שלי לוקח ריטלין. נכון, גם שלי. שלי מכיתה א', הם לוקחים שניהם. זה מיישר אותו קצת. אבל השניים הקטנים בסדר. צפו צפו, נכון להרגע, הם ממש בסדר. הם לא... אז אולי להם אין. כנראה, אי אפשר לדעת. הם צעירים עדיין. אסתר בכיתה ד' ורפאל בכיתה ג'. הם יותר רגועים ממנו. אצלו זה מלווה בהיפריות כזו. נכון. הוא חוסר שקט. גם אצלי. אבל הוא אחלה ילד, יש לו אינטליגנציה מאוד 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 גבוהה. נכון. הוא סופר מקובל חברתית. הוא אוהב חיות, הוא אוהב את החיים, הוא אוהב אוכל, אוהב לבשל. ואת סיפרת לי פעם שהוא אוהב נחשים. כן, הוא מגדל נחש. אני לא מאמינה. ואת נותנת לזה אישור? בתוך אקווריום, כן. לא, לא. החלק המסובך פה שצריך להביא אכבר והוא צריך לאכול. אני לא... איך, מירי. זהו, זהו, זה הקטע הדוחה. אבל סך הכול... אוקיי, אז את שמה את האכבר באקווריום? מה פתאום? אני יוצאת מהבית כזה, לא יכולה לראות את זה. ומה, קונים אכברים? קונים אכברים. וואי, אני אומרת לך... כן, כמו שאתה הולכת לקנות סטייק. אני לא מאמינה. את הולכת, קונה אכבר. תגידי, קרה לך שהנחש עף מהאקווריום וכאילו תהיה לך בבית? אין מצב, לא. אבל כן יש לו טרנטולות, וטרנטולה אחת יום אחד מצאה את דרכה... איזה חמור, אני בהלם. למיטה של אסתר. אני... לא. כן, היא הייתה על הקנט בין המזרן לעץ. לא. פשוט יחשבה שם, והעוזרת חשבה שזה צעצוע. אז היא באה גם להרים אותה בטח ולהעיף אותה אחורה. והיא ניסתה, ואז זה זז. עכשיו אני לא מוציאה אותך ללא הגנה. איך היה הטיפול? מדהים, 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 מדהים. אהבה שלי. אז אני שמה לך הגנה עם דמי מייקאפ שמתאים לכל גוון אור, ולא לשכוח לחדש הגנה, כמו שלימדתי אותך. מאוד חשוב. ואנחנו תכף עושות סטורי, כי אין מצב בלי סטורי, ואז ריקודי בטן לא מוותרת לך. איך בכלל הגעת לזה? תמיד אהבתי לרקוד ריקודי בטן, תמיד באירועים, כאילו, תמיד הייתי... כן? זה ריקוד כזה חושני וכיפי וסקסי בעיניי, ומה גם שהוא מאוד טוב לגב. את זה לא שמעתי. הוא מאוד מאוד טוב לגב. כן? למה? כי זה מזיז את הגב בצורה כזו שהוא ממש... מניע את כל מה שצריך להניע. כל האגן. בדיוק. אחי, המירוש. היה מושלם. גם לי, כמו תמיד. וואו, תראי את הסקין. האור מושלם. מדהים. תמשיכי לשמור עליו עם החומצות בבית, ולא להיות בשמש, ולשתות מלא מלא מים. מבטיחה. שרק תמשיכי להצליח מלא ולהיות מספר אחת. תודה שיש אותך יפה שלי. ועם לב הכי גדול שאני מכירה. גם את. חיים שלי. יאללה, אפשר קצת מוזיקה? יואו, מירי, זה לא קורה לי. אני כאילו מסתכלת עליי. עכשיו, תחשבי שיש לך קפיץ פה, שאת מעלה את האגן, ופק, מורידה אותו. יפה. עכשיו מהיר? יפה. מה זה יפה? סיסי, את יודעת לזיז? כן. עכשיו סיבוב. יפה, אה? זה בא לי מה... יפה, חדיף! אדל קעדה, שחלת מניתה, סבני סדידה, חרמו עליה. אדל קעדה, שחלת מניתה,